חברים יקרים, זה הסוף. זה סוף חלק א' של התוכנית. אנחנו הכנו בשבילכם קלטת מסכמת של כל האירועים, של החוויות המשותפות שהיו לנו. אנחנו נזכור אתכם תמיד לטובה. מחזור ראשון של תוכנית סלע. צעירים איכותיים, מוצלחים. אנחנו רוצים לאחל לכם הרבה הצלחה ולהעניק לכם את הקלטת שתשמר איתכם בזיכרון, שתזכיר לכם את הימים האלה, ושיהיו לכם עוד הרבה ימים טובים בהמשך הדרך. בהצלחה. ערב טוב לכם, כבוד ראש העיר, נציגי העירייה, מכללה, משרד החינוך, ריביאטה, ערב טוב. אני רוצה להודות לכל האורחים שבאו לחלוק איתנו ערב של פתיחת תוכנית סלע, שרוב האולפן כאן זה תלמידי סלע, רוב היושבים כאן. תודה מיוחדת למקהלה של טבריה, לאליזקה, לבועז, ואני רוצה ברשותכם להזמין את כבוד ראש העיר לברך. בבקשה. ערב טוב לאנשי סלע, זה סטודנטים לפני הורים, סגן ראש העיר, למרכז הקליטה, למנהל המכללה וסגנו, למנהלת המערכת של מרכז הקליטה ולעובדיה. מה שכתבתם פה זה בכתב יד שלכם, של אחד מכם. אני רוצה להיות מדריכה כמו פטר, אלכס, ליאורה ואלכס, כי רק המדריכים הכי טובים. אני אוהב את ישראל, ואני אוהב את סמדר, ליאנה וזהבה וז'אן. לא יודע מי כתב את זה. באהבה של הארץ, של ישראל, של העיר, שלכם נבנה את ישראל. בהצלחה. ערב טוב. אני רוצה להזמין את נציגי התלמידים, את יוליה ואת אנדרי. אנו התלמידים בפרויקט סלע. שוהים כבר חודש ימים במרכז עלייה תבור בנצרת עילית. במסגרת התוכנית אנו לומדים עברית באולפן בוקר ונהנים מהילות חברה ותרבות מגוונות. ברצוננו להודות לסוכנות היהודית שהביאה אותנו לארץ ישראל במטרה להקים בית ולהכות שורשים ולהצליח בלימודים, להתקבל בשנה הקרובה למוסדות להשכלה גבוהה. כמוך אנו רוצים להודות לעיר נצרת עילית היפה שמארחת אותנו ולמרכז הקליטה שמשמש לנו בית חם. תודה לכולם. תודה לכולם. אנחנו רוצים לפתוח את התוכנית האומנותית עם מקהלת סלע של מרכז קליטת תבור בניצוחו של צבי טפר ובעזרתה האדיבה של ליאורה שפר המדריכה שלנו. בבקשה. מולדת
דיברנו, וזה את זה כמעט בכלל שלא הכרנו, ומקומות רבים מאוד עזבנו, ורק מקום אחד רצינו ואהבנו, ומקומות רבים מאוד עזבנו, ואל הארץ באנו, ונמשכת שיירה מן המעצבות, ורחקים כבר היוצאים, עיוורים וחלוצים, שעמלו בדרך בלי לראות את סוף הדרך. ועכשיו חברים אנחנו לא שקטנו ולא נחנו, לא ימשיכו בלעדינו, זוהי הרפתקת חיינו, זוהי הרפתקת חיינו. Так, שיעור עברית. שלום חברים. בוקר טוב. בוקר טוב. מה שלומכם? בסדר. תודה. כולם פה? כן, כולם פה. אחד, שתיים, שלוש, איפה עוד חמישה? איזה חמישה? כולם פה. כולם פה. לא הבנתי. Маша? כן. Илона? Илона? Олег? По. Катя? נמצאת. Лида? Лида? נמצאת. Аня? פה. Маша? נמצאת. Лес? Немца. Гена? Немца. כולם פה. לא הבנתי. טוב חברים, אז אנחנו מתחילים. יש פה יוסי. יוסי, שלום, מה נשמע? הכל בסדר. מה העניינים, איך ילדים? בסדר, בריאות בסדר. טוב, אז אנחנו מתחילים. היום חזרה. מה קרה, סשה? עכשיו בא זהבה. הכל יהיה טוב, הכל יהיה בסדר. שלום. מה שלומכם? תודה, בסדר. הכל בסדר? אוקיי. אני אדבר לאט לאט. עכשיו אלינו ועדה מירושלים. ועוד מעט היא תבוא לפה. החלטנו שהם יבואו דווקא לכיתה שלכם, מפני שאתם היחידים שתוכלו לדבר איתם בעברית. אתם מבינים אותי? כן. כן, בטח. אז הוועדה תשאל אתכם שאלות. בבקשה לענות עליהן בלי להתבייש. בבקשה להגיד אמת. אתם מבינים אותי? מבינים. אוקיי. בבקשה. שלום, אנחנו מסוכנות. אני מנהלת גדולה. שמי ספיה, אני אחראית על התוכנית שלכם. הוועדה שלנו רצה לשאול אתכם שאלות ולקבל תשובות אמיתיות. Она босс! מה שמך? Как тебя зовут? Катя. Зовут Катя. מה שמך? Спрашивают, как тебя зовут. Илона. Зовут Илона. בחורה, מה שמך? Лидия! Лида.
מה שמך? סליחה, גיושם. מה שמך? Как тебя зовут? Олег. איך הגעתם? Ну, как вам было в дороге? הם רוצים להודות לכם שנתתם להם דרך טובה ופגישה טובה. איך אתם מרגישים? Чего? Ну, как вы себя чувствуете? Ой, ну у меня спина вообще иногда болит, знаете, там... Нормально. לכולם יש חום נורמלי. הראש לא כואב. שיניים לא כואבות. שערות בסדר. והכל בסדר. איך קליטה? Саш, что? Как делишки? Нормально. Нормально, да? הם אומרים שהכל בסדר. Когда я в Мерказе служил моряком, ко мне постучался лохматый ребенок, и, глядя на сефер в правой руке, он усмехнулся мне. Он рассказал, как плачет ханик, без мотылька ему одиноко. Нет мотылька в Мерказухе у них, значит не туда дорога, значит не туда дорога. Мотыльки в классе спрятались, дети пьяные смотрят вниз, и по кровати мерказы падают они. Грустные сказки из мерказы на ночь поют нам белые стены. Грустные сказки про странный вид, и голова снова болит. Ночью в Мерказе слышится шум. Это приехала новая группа. Новых детей получила смота. И тебя она получит, и тебя она получит. Мотыльки в классе спрятались, дети умные смотрят вниз. И ночью учим мы иврит, голова болит. אחרי חודש וחצי שאנחנו ביחד, מבחינתי, הערב הזה, הפכתם אותנו למאושרים בהרבה מובנים. הוכחתם שאתם מסוגלים, שאתם יצירתיים, שאתם מגובשים, שאתם מוכשרים, וזה פשוט תענוג. אני רוצה לומר לכם שלנו יש זכות גדולה לחגוג איתכם חגים, חג חנוכה, חג ראשון בארץ, חנוכה ראשון בארץ, וזו הזכות שלנו להיות איתכם ביחד בחג הזה. אני רוצה לאחל לכולכם שאת החגים הבאים, חג חנוכה הבא ואת החגים האחרים, תחגגו בבתים שלכם, עם המשפחות שלכם, בשמחה, באווירה ביתית, כשתתאקלמו בארץ, יהיה לכם קל ונעים וטוב ונוח לחיות במדינת ישראל. אני מקווה שכולכם יודעים מה מסמל החג, ואנחנו הערב רוצים לחגוג, לשמוח ביחד, כדי שבשנים הבאות תחגגו על אותו בסיס בבתים שלכם. חג שמח. אנחנו הדלקנו הלילה, הערב, את הנר הראשון של חנוכה. אני מדליקת נר של חנוכה לכבוד חג חנוכה, שהוא חג הקירות חג החודש.
ההבדל. אני מדליק נר שני של חנוכה לכבוד המכבים הגיבורים, לכבוד הגבורה שהייתה בימים כהם והגבורה של הזמן כזה. אני מדליקה נר שלישי של חנוכה, לכבוד השלום, השלום הנכתב, שכולנו מחכים לו בארץ ובעולם. אני להדליק נר רביעי של חנוכה, לכבוד מדינת ישראל, שהיא המרכז של העם היהודי, והיום היא הארץ שלי. אני מדליק נר חמישי של חנוכה, לכבוד העלייה של כל היהודים לארץ ישראל, בכל הזמנים ובייחוד העלייה הגדולה של זמננו, יחד עם התקווה הפרטית של כל אחד לעלייה של המשפחה שלו בקרוב. אני מדליקה נר שישי של חנוכה לכבוד העבודה, שהיא כל חיינו העבודה שנתנו תוך אלוקים ודם לחיינו, והלוואי שלכולנו תהיה עבודה. בארצנו, התקווה לעתיד טוב לעולם, למדינת ישראל, לכל אחד מאיתנו. Какой сегодня год? Так надо, чтоб всеми наворотами
Умирает! Зачем вы звали? Взвали! 200 баксов будет жить. 100! 200! 100! 200! 150! На тебе 500 и все, вылечи только мать, чтоб ты здорово был. Санитары! 50 баксов! 40! 50! 45! 50! Ладно, вот вам 51, несите. Беседер, поехали! Сюда посмотрели! Стоп! У матери горе! Дочка уезжает в Израиль на селу какую-то! А вы что? Деньги, деньги! לסיום תוכנית סלע במרכז קליטת תבור נצרת עילית, ואת רשות הדיבור ואת רשות הערב לחברי התוכנית, ואני מקווה שיהיה לנו ערב שמח, מענה ובהצלחה בעתיד. ערב טוב לכולם. בכתקלה אנחנו רוצים להזמין על הבמה ראש העיר של נצרת עילית. ראש היהדות סלע. ערב טוב, אני מניח שהיום אתם יודעים קצת יותר עברית מאשר לפני כמה חודשים כשהיינו כאן. אני שמח להיות פה, רציתי להיות כאן, אם כי יש לי עוד ישיבה, לומר לכם, לאנשי סלע, שנצרת עילית יש בה, אבל אני משתמש בעברית קלה, יש לה הרבה עולים, רוצה הרבה עולים, יש לה מטרה להיות עיר יהודית גדולה באזור הזה שיש מעט יהודים, זה מדינה שלנו. אני רוצה לברך את מסיימי סלע, ששמעתי שחלק הולך לאוניברסיטה, חלק הולך לטכניון, חלק נשאר איתנו. אז למי שהולך לאוניברסיטה ולטכניון, תלכו בברכה, בבריאות טובה, בהצלחה בלימודים, ושתזכרו שמקום ראשון בארץ הייתם בנצרת עילית, עיר צעירה, עיר עולים. לאלה שנשארים פה, אולי יישארו קבע פה, ונשמח על כך. ונודה לסוכנות היהודית, למנהלת, לצוות המורים, למוזיקאים, לאלה שעוד יהיו מוזיקאים, לאנשי המכללה שלנו, לאנשי המתנ"ס, תודה על מה שעשו בשבילכם. ולכם עוד פעם, תזכרו שהבית הראשון שלכם היה כאן בנצרת עילית. בהצלחה. ועכשיו אנחנו מזמינים לבמה מנהלת של מרכז הקליטה, סמדר פרח. ערב טוב. אני רוצה להודות למכובדים שמכבדים אותנו בנוכחותם. ולכם, תלמידים, אני רוצה להגיד, אני
לא הכנתי נאום, לא כתבתי שום דבר, משום שאני מרגישה היום, אני חושבת, הרגשה דומה למה שהרגישו ההורים שלכם לפני שעליתם לארץ, לפני שיצאתם מהבית. אנחנו 4 חודשים ביחד, ונקשרנו אליכם כמו באיזשהם קשרים מיוחדים, כמו שהורים נקשרים לילדים. השתדלנו לעשות בשבילכם את הטוב ביותר שיכולנו, כדי שתלמדו עברית, כדי שתהיו מוכנים ללימודים, כדי שתצליחו לצאת לחיים עצמאיים, להסתדר בכוחות עצמכם, ללמוד, להשכיל, להקים בית בישראל, להשתלב בחיים בארץ, כמו כל אזרח יהודי ישראלי שמרגיש פה את השורשים. ואני מקווה מאוד שבעזרת צוות ההוראה, המורים, מנהלת האולפן, בעזרת צוות מרכז הקליטה, המתנדבים, המאבטחים, אני מקווה שהצלחנו לתת לכם את הכלים המתאימים כדי להשתלב בחיים בארץ. ואני רוצה לאחל לכם הרבה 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 הצלחה. היה לנו נעים להיות איתכם. עם כל הקשיים, עם כל הניסיונות לברוח, עם המסגרת שלחצה עליכם. בכל זאת מצאנו שאתם נוער טוב, מוכשר, ואני בטוחה שתצליחו. בהצלחה. עוד פעם, ערב טוב לחניכים, מורים, כלכלה ואורחים יקרים. אנחנו מאוד שמחים לראות את כולכם כאן היום. התאספנו פה כדי לערוך מסיבת סיום של חלק ראשון של תוכנית סלע. זכינו בלהעביר פה את 4 החודשים הארוכים, והמקום הזה הפך להיות ביתנו הראשון בארץ ישראל. מצאנו כאן הרבה חברים חדשים וטובים. כולנו חגגנו מכל הרחבים של חבר העמים ונפגשנו כאן בנצרת עילית בתוכנית סלע. למדנו פה מה זה יהדות ואיך הוא מקרב אנשים. כאשר באנו לכאן ראינו שמחכים לנו פה, מחכים לנו חדרים יפים, אוכל טוב, וכמובן סיוע של מנהלי התוכנית. לפעמים קרו בינינו כל מיני התקלויות, אבל אנחנו תמיד נזכור את הדברים הטובים שהיו פה. לכם אנחנו מכל הלב אומרים תודה רבה למורים מהאולפן שלנו שלימדו אותנו, ורק בזכותם אנחנו יכולים להגיד לכם את כל המילים האלה היום. לכל המנהלים שלנו שהשקיעו בנו את כל הכוחות שלכם, תודה על הסבלנות הרבה שהיה לכם בשבילנו בימים הקשים שלנו. היה לנו פה טוב ובטוח, אבל ידוע שלכל דבר יש סוף. כך הגיע סוף גם לתוכנית שלנו. אנחנו נהיה במקומות שונים של ארץ ישראל, אבל אנחנו מקווים שלא נאבד את הקשר. הקשר שנוצר בזכותכם. אנחנו יודעים שעשינו לכם המון בעיות, אבל מקווים שהם לא כל כך חמורות בשביל לא לאכוף אותנו. אנחנו רוצים לברך אתכם מכל הלב על מה שעשיתם בשבילנו, וזה נפתח את הערב סיום שלנו, ונשמע את המקהלה של צבי טפר. בט"ו בשבט שרים כל בנועה, בט"ו בשבט קוראים לו לשנים הרב. גדלו רב, גדלו רב, גדלו רב. אוי הרחלה בשמחה, צפון והימה, יום הולדת לילה, כל זה מטרה. אוי הרחלה בשמחה, צפון והימה,
Different types to wear a dick, pants with the stripes, and a waistcoat that fits. Putting on the ritz. Dress so commandable to her. Trying hard to look like Gary Cooper. Come, let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in the mix. Putting on the ritz. Have you seen the well-to-do up and down Park Avenue on that famous thoroughfare with the news and saying high hats and arrow collars, white spats and lots of dollars, spending every dime for a wonderful time. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Different types to wear a dick, pants with straps and cutaway coat with thick fits. Putting on the ritz. Dress up like $1 million trooper. Trying hard to look like Gary Cooper. Come, let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in the mix. Putting on the ritz. אני חושבת כל הזמן רק עליך. מה אתה עושה? איפה אתה? ולפעמים אני חושבת שאני אשתגע. עזבי השטויות האלה. גרומче. קאט, אנחנו נהיה ביחד. נו, למה את כל כך עצובה? מה קרה? אני פשוט רוצה שנהיה ביחד, תמיד ביחד, וכבר עכשיו. שוב את מתחילה. אירה, אני בהיריון. מה? מה את אומרת? את בהיריון? סיפר כבר לאמא, הוא בטח שמח. מה זה אתם מתחתנים? קבעתם כבר את התאריך? תאריך? על איזה תאריך את מדברת? אני לא אמרתי לדימה שום דבר על הילד. אני אמרתי שאולי נתחתן, אבל הוא לא רוצה. אירה, את מבינה? הוא לא רוצה. אני רוצה קצת לדבר איתכם. אתם יודעים שקטיה לא מרגישה טוב, כי לא תמיד בבית ספר, וגם אתמול היא לא הייתה בשיעורים. אתם יודעים מה קרה? אתה שומע? אנחנו לא יודעים שום דבר. אבל אני חוששת קטיה שלכם היא בהיריון. קטיה שלנו? כן. קטיה שלנו? בהיריון? אני קראתי היום בעיתון, אבל זה לא... קטיה, את בהיריון? כן. את בהיריון? אל תבכי, אל תבכי, זה לא כל כך רע. על מה אתה מדבר? מה הכל? קטיה בהיריון. מה? קטיה בהיריון? קטיה שלי בהיריון? מאיפה אתה יודע? אני לא... כן, אני יודע. אמא שלי סיפרה לי הכל, ובגלל זה קטיה רוצה להקדים את חתונה. היא מרמזת לך, ואתה כמו טיפש לא מבין כלום. אז מה אני אעשה עכשיו?
אתה יודע את דעתי. אם אתה גבר ואוהב את קטיה, אתה חייב להתחתן. מה לעשות? מה לעשות? מה? איפה שבעולם שהוא בן מנהרת, שם צומחים זיתים ופרחים סביבונים, משתים את חמלה, חניכים את המרץ, ומתוך שמחה רבה הילדים שרים. לנו לא אכפת, לנו לא אכפת, מי זה הבנות וגם לא מצמדת, ומים גם שומרים, אנו נמלכים, כי על כל שומר משהו שמים. שובה אלו יורדת, יעלה בכוח, יש מסור בכבוד, וכסור ברגלים. מול חלום הגדול, נשכבים כחלום, לו לא החלום פתוח, לא נקום חיים. לנו לא אכפת, לנו לא אכפת, מי זה הבנות וגם לא מצמדה, ומים רק שומרים, אנו נמלכים, כי על כל שומר משהו שמים. יורד לו פתאום, השינה לא יורדת, הרמון לא עוזר, זה כברת רפאים. ספירט נגמר, זה נורא, לא יגיע משכורת, ומתוך הבחירה אנו שוב שרים. לנו לא אכפת, לנו לא אכפת, מי זה הבנות וגם לא מצמדה, ומים השומרים, אנו נמלכים, ועל כל שומר משהו שמים. ענן זרמון, נראים זה מזהה ולצמדה, כאשר מותיבת, וכם מותיבת, פינה יצאים, עוד יצטבע. אנחנו רוצים להראות לכם סרט על תוכנית צבע הראשונה. אני רוצה לאחל לכם עם הסיום בעצם את כל מה שאתם רוצים לעצמכם. שתצליחו, שתתקבלו למסגרות לימודים, שכבר התקבלתם למכינות, אבל שתוכלו להמשיך ללמוד. שתיקלטו פה כאזרחים טובים, שתצליחו להתבסס במדינה, שהמשפחות שלכם יבואו בעקבותיכם ואתם תעזרו להם להיקלט פה. שיהיה לכם נעים וטוב. באנו לכאן, ותחת השמיים, פרוסים מולדת שלנו. יש לנו זמן, устроить שלנו, а пока что оно כאן. את ואני, ובגמי, אתם ואתם, גם במרחבה, בשבילך, לילה ויום, לילה ויום, לילה ויום. Не запомнить тебя, сера моя. באנו לכאן, אבל мы не жалеем. גם פה לחיות мы сумеем. Все здесь понять, поделим мы скорее. И за помощь другая нам. А мы
знаете, она просто была первой. Взлетная полоса медленно уплывает из-под черных колес. У меня из-под ног синие небеса медленно поднимает от прощаний и слез. Сквозь оранжевый смог там не будет